שפשפי היטב את השיער בקלריפיינג שמפו. פעולה זו תאפשר את פתיחת הקסקסת. יש לשטוף היטב ולייבש במגבת. בשלב זה אין להשתמש במרכך שיער. יש לייבש את השיער במייבש שיער בחום בינוני עד שכ-80% מהשיער יבש. יש להפריד את השיער לכ4 חלקים שווים. יש להתחיל את מריחת החומר במרחק 0.5 סנטימטר משורש השיער. יש להפסיק במחצית אורך השיער. בשלב זה יש לסרק את השיער במסרק דק וצפוף. יש לוודא שהשיער רווי בחומר בצורה שווה. עודפי החומר ירדו בסירוק. יש לייבש את השיער 100% בחום בינוני. יש להשתמש במגהץ שיער ליישור השיער. ודאי שמגהץ השיער נמצא בחום של 220 מעלות צלזיוס או 450 מעלות פרנהייט. יש לחזור על פעולה זאת בין 10 ל-12 פעמים לכל קבוצת שיער עד שהשיער ישר ומבריק. יש להודיע ללקוח לא לחפוף את השיער במשך 48 עד 72 שעות לפחות. נוסף לכך, אין להשתמש באביזרי שיער כגון גומיות, סיכות וכיוצא בזה למשך 48 עד 72 שעות. לאחר השימוש בחומר זה, אין להשתמש בשמפו שיער המכיל מלחים.